המדרשה החסידית שבומבך הקים לומדים גם לימודי קודש, אבל גם את מקצועות החול. אנגלית, מתמטיקה, אזרחות, היסטוריה. תוכל לפגוש כאן תלמידים בכל החסידויות. אם זה תולדות אהרון, ויז'ניץ, מחנופקה, בלז, יש כאן קרלין, פינסקה, הכל. גור. אפילו גור. תסביר לי איך הגעת לפה. איך הגעתי לפה? אני אסביר לך. הגעתי לפה משמיים, בבטוח. רוצה להיות יהודי טוב, ללמוד גמרא, לדעת הלכות, לדעת איך להתנהג כמו יהודי. וחוץ מזה, אני שאתה אוהב את הלימוד היכול, אני... זה לדעת אנגלית, מתמטיקה. אני רציתי גם ללמוד גם לדברים אחרים. לא יכול כל היום רק ללמוד גמרא. וגם על הדרך אתה מקבל כאן תעודת בגרות, אתה יוצא מאוד נחמדה, יש כאן מלא מקצועות. כן, שב-2028 40% מילדי כיתה א' יהיו חרדים. ילדים מגיל 0 עד 14, 460 אלף ילדים. היום. בנים ובנות היום. מדובר פה במסה גדול מאוד רחב, שכל שנה, בכל מחזור, יש 16 עד 17 אלף ילדים, בנים ובנות, שיוצאים לשוק. רובם אין להם את המיומנויות הנדרשות. עכשיו, תבין כמה הדבר הזה פוגע לא רק בסיפור הכלכלי של מדינת ישראל, שבעיניי זה חשוב מאוד, אבל גם בהם, ביכולת שלהם, בהיעדר היכולת שלהם לפרנס את הילדים שלהם. פה בעיר הזאת, בביתר עילית, 60% מהילדים הם עניים, מוגדרים. עניים, פשוט ילדים עניים. בך למד בחיידר של העדה החרדית, בתור נער בישיבה של חסידות ויז'ניץ, ולאחר מכן בישיבת מיר היוקרתית. כבר בגיל 14-15, שאלתי את עצמי שאלות, אבל אני חושב נקודת הזמן הדרמטית הייתה כשהתחתנתי והחלטתי לצאת לעבוד. קיבלתי הצעה לשמש כמדריך פנימייה, ושם התחלתי בעצם את המסע החינוכי שלי, שזה אף פעם לא נגמר וכנראה לא יגמר. ואז גיליתי, אני לא יודע כלום. אני לא יודע להתמודד עם משוואות, אני לא יודע להתמודד עם טקסטים מורכבים, אני לא יודע... אפילו לא היסטוריה מינימלית. הוא יצא ללימודים אקדמיים, ואחרי תואר ראשון בחינוך ותואר שני במדיניות ציבורית, הוא הקים את המכינה האקדמית לחרדים באוניברסיטה העברית. אבל שם הוא גילה שהסטודנטים מתקשים להשלים פערים. לא אשכח כמה חבר'ה באו אליי ואמרו לי, אני לא יכול. כל הדברים הללו אפשרו לי להבין שחייבים פה לנקוט בצד אחד נוסף. וזה להקים ישיבה שאנחנו מחנכים ילדים ליראת שמיים, מחנכים אותם לאהבת תורה, אבל מכינים אותם לחיי מעשה. התלמידים גרים בפנימיה שמעל המדרשה, ולימודי הקודש מרכיבים את שעות הבוקר. אבל שלא כמו ברוב הישיבות החרדיות, אחרי הצהריים מתפנים התלמידים ללימודי חול לקראת בגרויות. זאת הבשורה הגדולה. הוא חייב אותנו לעשות את כל החיית מפרצים הזאת. איזה חיה מפחידה. קצת בעיניים. קשה החומר או שקר? מאתגר. קשה, אבל כיף. על יחסי מדינת ישראל עם העולם הערבי, ראינו שמ-1920 אנחנו נלחמים באופן רצוף עם הערבים בכל הגזרות. מסתדרים, מה אתם לומדים? זה, אנחנו מתמקדים על זה בגלל שהשנה זה היה 50 שנה לשחרור ירושלים. אז זה חדש לך או שידעת את זה? אנחנו יודעים כן קצת על החלק של ההתיישבות ועל היישוב הישן. הם הסיפורים שאנשים הקימו פה, התיישבו פה, בנו פה מושבות, אבל לא ידענו ממש את הסיפורים של מה קרה, איך וכמה, איפה. אז מה אתם מגדלים פה? פה זה פלפלים, יש לנו פה מילון, עגבניות, זה סתם פרחנו, כל אלה זה תירסים. כמה יש לנו אבטיחונים קטנים? בואנה, זה צומח חבל הזמן. הנה, פה אפילו יש אבטיחון. הנה. תשיר, תשיר, תשיר.
2 3 4 5 6 7 8 אני לא מכיר הרבה ישיבות שבהם עושים מתח. אף ישיבה נראה לי לא. מה, אתה לא יודע שמכירות שלי? תנסה לדחוף את הרצפה, ככה אני אתחתן. תדחוף את הרצפה, תראה שאתה עובד. בישיבות אנחנו רואים... למה לא עושים שם כושר? רואים את זה ביטול תארף. במקום ללכת ללמוד, תעשה כושר. כאילו, בדבוד של זמן. זה כאן, מה? כאן רואים בזה כזה ש... אנחנו לא עושים את המרץ, לעשות איזה דברים שחשובים לגוף, בריאים לגוף. אני אגיד פיקדור פון ימקי. שמה איך הפיקדור? אגיד טוב, מוישה, מוישה, אגיד פיקדור פון ימקי. איפה שזה לחבא, אנחנו נמוציא את הכדור. כיף. שטוף פנים. שטוף פנים פה במים מאחורה. מים קרים, כיף. חבר'ה, תראו, יש שם למעלה משהו. אבל לא חייה לשמוע. וואי, וואי, הנה הגיע. לא יאומן כי יש שפה. לקראת האביב לוקח הרב את תלמידיו לגליל למסע התבגרות. 3 ימים עם תיקים על הגב, נחל דישון, יער ברעם, מקומות שהלב יוצא אליהם. זה איך פה? בסדר? מה? נערים חרדים על פי רוב אינם מורגלים בהליכה מאומצת ובלינה בשטח. אני אומר, הז'אנר הזה של הטיולים לא קיימים. זה לא טיול, זה מסע ממש. זה מסע אמיתי שהוא ממש מצריך התארגנות, חשיבה, ויתור. כל אותם ערכים שאנחנו מדברים כל השנה, עכשיו רואים מההלכה למעשה איך מתמודדים איתם. עכשיו, זאת מתנה לחיים. אבל אני אומר להם, אני רוצה אתכם הכי טובים. אל תהיו לי בינונים, הכי טובים. תפרצו, תהיו אמיצים, תאמינו ביכולות שלכם. והכל זה מנטלית, הכל זה מנטלית. אין באמת כמעט מגבלה פיזית. נו, מה אתה אומר? ברוך השם, פצצה. מקום באמצע לסיר, רגע, צריך לעשות את זה. ידה. תשאיר חור שיהיה לה... זה לא טוב. יצא לקראתך. אפשר לקראת להחתיק אותו? רגע. תניח אותו, תוכל להחתיק אותו טוב. תניח ותרים עצמם, תוכל להחתיק אותו. הנה, אני תופסת אותו. מה שאנחנו כל הזמן אומרים זה להיות ידי השם, אוהבי תורה. מי שמעשה. אז זה החלק של המעשה. כן. מלכה. אשרי יויש ובייזה חוידר. אנחנו מלכה מעט ועד אלו מלדו. סגל אסקל יש מירה בו. אני מגורר שמי מלכה מחוסה ואין מלכה כל מקור משיך. חייר ומלכה מלכה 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 חשוב לי מאוד שישמור על הזהות, שיהיו אנשים ששומרים על הערכים שלהם, על הנורמות, זה מאוד מאוד חשוב. ומצד שני, אתה רוצה אותם כרופאים, כעורכי דינים, כמהנדסים, אני רוצה לראות אותם משתלבים בשירות הציבורי. נפתלי, מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? שאלה הכי קשה. אני רוצה לעסוק יותר בתחומי המדע. מה בתחומי המדע? אני לא יודע בדיוק לאיזה כיוון ללכת, אבל זה מושך אותי. בעיקר מושך אותי את תחום הכימיה. היום עוד 10 שנים, מה החלום שלך? אני אישית? אני די אוהב מחשבים, ואני גם חושב שאני אצא, זה גם, זה גם פרנסה, וזה גם מקצוע שאני די אוהב, אז לא אכפת להיות איזה איש הייטק. לא אכפת לי, אני רוצה. מה אני רוצה להיות? אני חשבתי ללכת לעבוד בבנק אולי, לא יודע.
אני רוצה להיות עורך דין. למה? כי מעניין אותי לקחת בן אדם שהוא נמצא במצוקה או צער או משהו כזה, ולהוציא אותו מהצד בוח שהוא נכנס אליה. מסתכל על עצמך, אברהם, עוד 10 שנים, מה היית רוצה להיות? יהודי, שבעצם גם לומד ביום וגם עובד בעצם, אבי פרנסה. אבל במה היית רוצה לעבוד? מה החלום שלך? החלום שלי זה מוזיקה.